יכלתי לקנות אייפון, הוא עולה כמו הטלפון הזה, אייפון. להביא אותו לישראל, עולה כמו הטלפון הזה בישראל. שר מטומטם. זה וידאו? כן. פגר. למה תמים וידאו במצלמה של וידאו? כי אפשר. אבל צריך מצלמת וידאו בשביל לצלם בוידאו. תצלם אודיו. יאללה, תצגר כרגיל חופר. רגע, תצלם אודיו, תצלם אודיו, כאלה פסטה. מה נעשה? תגידי מה את עושה. זום זה לא טבעי. אני אוכלת מן אותה. אני טבעית לגמרי, אני טבעית ונלוחה. תראי, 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 כן, כן, אם אתם שואלים בלה משוגעת. On the contrary, I'm a very clever person. And you, and קשת. מה את מסתירה את מאיה? מה את רוצה ממני? ראו קשת. למה במילה יקרתי? יצא. תראו. זה על זום, תומתם. אהה, לא רואים כאן שום דבר. כי המצלמה היא לגת. וואי, תפסתי את בלה עם הפה שלה ועם האוכל בתוך הפה. אני בוהה בטל. כן, אני שם לב, אני מצלם אותך בוהה בטל. למה אתה עושה כזה על השר, המטורלל הזה? כי השר סתם טומטם. הוא לא פוטוגני. אני באמת יצאנו... כאילו המצלמה תהרס אם אני אשים עליו יותר מדי. הוא פתאום מצלם את הקשת מאחורה. בוא נצלם בקבוק פנטה. זה בקבוק פנטה. Look at me when I'm talking to you. You will not be stupid as you are. You see, this is juice. This is Fanta. Fanta. And you will be the soldier of the Fanta. כן, זה מה שאתם חושבים. כן, זה מה שאתם חושבים. אבל אני בן אדם שפוי. מאוד בלה, מאוד. תשתי עוד קצת, נעשה עוד משהו מגניב. איזה מגניב. עשיתי זום על הפה שלך, שאת שותה. זוזיק, תלכי אחורה, שאני אחורה. לא רוצה. רגע, אני אעשה זום אחורה. לא, אל תצלם ככה, כי אז בחצי כשרואים את זה במחשב זה הפוך. זה הפוך. אבל את רטובה בידיים וזה פוגעת לי במצלמה, זה לא חכם. לא, אין. אוקיי, צילמתי שלוש...